מה זה במכוניות ורכבים? למה אני מבלה שעות ביוטיוב בצפייה בסרטונים על מכוניות של אחרים? למה יש לי חיבור כזה לחתיכות הפלדה האלה עם ארבעת הגלגלים? מספיק חיבור שגורם לי לאכול, לישון ולנשום מכוניות 24/7. למה אני כל כך מאוהב בזה? אני מבלה כל כך הרבה זמן במחשבה על משהו שפשוט אמור להיות תחבורה. למעשה, כמעט כל סוף שבוע שיש לי מוקדש למשהו שקשור לרכב. למה זה שהמכונית שלי מבין כל הדברים היא המקום המאושר שלי? וזה לא רק אני. יש הרבה מאיתנו שמסתכלים מעבר לספורט והתחביבים הטיפוסיים. ללכת לעמוד במגרש החנייה במתחם רידיזיין ולדבר על מכוניות כל הלילה. אנחנו צמים את עצמנו סביב היתריות כדי שנוכל לקבל רק עוד כמה שקלים עבור השדרוג הבא. מבלים שבועות במחקר אחר חלקים כדי לגלות מה היה השדרוג הבא הטוב ביותר. או מה הצמיג הטוב ביותר. או איזה מסנן שמן הכי מתאים למנוע שלי. אנחנו תמיד משווים מכוניות ומאתגרים את המכוניות ועושים כל מה שביכולתנו כדי לקצץ את הסירית השנייה במסלול. מה שנראה כל כך רצוי בשבירת מפרקי האצבעות וסיבוב מפתח הברגים שעות על גבי שעות, או ישיבה עם חברים שלנו בגשם הרטוב והקר, בצד של הכביש בזמן שאנחנו עובדים ובודקים מה התקלקל במכונית שלנו. למה אנחנו נשארים ערים כל הלילה ונוסעים ברחבי הארץ רק כדי לחסוך 20 שקל על אקזוז חדש שמצאנו באי-ביי או אלי אקספרס? למה אנחנו כל כך מכורים לזה? ולמה אנחנו לא יכולים להפסיק? הלאה, אז אני פאבל, בן 24. אור בן עזרה. אני אביאל אמיר, בן 29 מחיפה, מדריך נהיגה ספורטיבית. הלאה, אני עידן, בן 22. קוראים לי תגריד, אני בת 33. דני סלמן, מכפר ירכא, בן 22. אני גיא זוהר, בן 28 מטירת הכרמל. אני נהג המרוצים בר ברוך, אני בן 25, עוד בן 26, מכרמיאל בישראל. אין נהג מרוצים, זה המקצוע שלי, אני עוסק בתחום הרכב ומחרה בחול מרוצי מכוניות ואוהב לנוע ברכבים ספורטיביים, אוהב בכלל את תחום הרכב. כמו שאתם יכולים לראות, הבובה הצהובה פה שלי, מדובר בניסן 350Z שנת 2004. היום על CRZ 2011, היברידית, ידנית. אני נוהג על האלפה רומאו ג'וליאטה טילטן ירוק פה שנמצאת מאחורה, אחלה אוטו, כיף לנסוע איתו, גם במסלול וגם בכביש. נוהג על אוקטביה, טורבו ידנית. אני נוהגת על אלפה רומאו ג'וליאטה טילטן או בילוצ'י. כמו שאתה רואה אחי, יש לי ג'וליאטה קיובי וולנטי, 2016, עם צבע שהוא ממש ממש מיוחד. פרארי אדום, ככה קוראים לזה, אדום פרארי בשפת העם, 240 כוח סוס פחות או יותר. קיטי ניקה של GSR. אז הם עושים עוד איזשהו 10, פחות אולי, לא יודע, משהו כזה, לא? וזהו. נוהג באופל אדם מס, ובבית יש לי גם בררה ספיידר, אלפה קבריולט. אני מנסה להיזכר מה גרם לי להיכנס לתחום, זה... איפה זה התחיל? בגיל 6, בגיל 7, אתה יודע, אתה נוסע עם אבא שלך באוטו, אתה אומר איך הוא נוהג, אתה אומר בוא נעו משוגע, אבל אני אוהב את זה. ומשם זה פשוט נדבק אליך. אתה משחק משחקי מחשב, אתה רואה ברחוב מכונית עוברת, זה יצירת אומנות בסופו של דבר. לאבא שלי יש מוסך, אז אני רץ בין רכבים באזור בערך מגיל 3-4. אהבה שהיא כבר תמוהה בי ככה שנים על גבי, היום אני בן 32. היו תחת השם שלי קרוב ל-30 רכבים ב-20 שנה האחרונות. וזהו. נכנסתי לתחום הזה מאהבה. מגיל קטנות, ההורים שלי חולים על זה, אני חולה על זה, חי את זה. זה שריטה של החיים, זה משהו שלא עוצרים. זה מגיל אפס עד הקבר בעצם, אנחנו לוקחים את זה. וזהו. לא יודעת, מגיל קטן, אני מאוד אוהבת ספורט מוטורי, יש לי גם אופנוע, אז... זה משהו שלקחתי מאבא שלי, זה משהו שרץ בגנים אצלנו, לדעתי. וואלה, את האמת, היה לי פעם חבר שהיה לו GTI MK6, 360 כוח סוס. פעם ראשונה שהתחלתי לעשות שיעורי נהיגה, התחלתי לנהוג על הרכב הזה בלי רישיון. ואז הבנתי באמת מה זה כוח של רכב מהיר ורכב ספורט. התחום הזה משך אותי בגלל האחווה, החום שיש בין האנשים, הטיולים, העזרה לחברים, פשוט תחושת שייכות. זה משהו שמאוד חשוב לי ואני... מאוד שמח בחלק שלי בעולם הזה. קיבלתי את האהבה למכוניות מגיל צעיר מאבא שלי, נכנסנו את זה בתור רובי, ונורא
התחברתי זה כבר בתור ילד, והיום אני לוקח את זה בתור ממש תחביב, בתור עיסוק בחיים שאני מתבטא בו בצורה הכי נכונה, שאני נוהג ברכבים ושאני נמצא ממש סביב רכבים, אני מרגיש בבית, אני מרגיש מקום שאני יכול להתבטא בו בצורה טובה. וגם החיבור הזה לרכבים הוא חיבור נורא נורא טבעי. נכנס לרכב, אני מרגיש שאני בעצם משלים את הגוף שלי שאני נוהג בו. זהו, כמובן שאנחנו באים לפה, נפגשים עם חברים, רואים עוד אנשים שיש להם את אותה אהבה כמוני, שזה כיף לדבר איתם על אותם נושאים. והמטרה שלנו גם היא להעביר לאנשים שבכביש לא משתוללים ולא עושים שטויות, ולשנות את התדמית שלנו בתור נהגים חובבי רכב בישראל, שצריך להעביר את זה לאנשים שאנחנו לא עושים שטויות וצריכים להתנהג כמו שצריך. אני בטוח שאין לי את הרכב הכי מהיר שיש, אבל הוא מעלה לי חיוך כל פעם לפנים, זה מה שחשוב. כמו שצריך. לא קרוב לזה אפילו. אפילו לא קרוב לזה. לא, אני אוהב את הכנות. לא, אבל זה לא קשור לרכב, זה קשור לנהג. הנהג זה מה שעושה את הרכב. הנהג זה מה שעושה את הרכב, באמת, אין ספק. וזהו. והרכב שלי הכי מהיר פה, בואו נדבר אמת. הרכב שלי פה הכי חזק. אני לא חושבת שהאוטו שלי הוא הכי מהיר בעולם, אבל הוא מבין החזקים, נגיד כך. מה זה השאלה הזאת, אחי? אתה יודע מה זה הרכב הזה בכלל? כן, בנפילה מצוק. בסופו של דבר זה לא משנה הרכב, זה משנה מי שנוהג בו. אנחנו עושים את זה בשביל האהבה, לא בשביל להיות הכי מהיר.